כן, חג הסוכות מתקרב, 4 ימים, אולי גם 4 ימים של הכנה, נגד 4 חלקי הנפש. בכל עת בספר שלנו, מסתורים במועדים, שברוך השם זכה להמלצה של הרב משה אלברשם זצ"ל, כפי שהבאנו בעמוד 7, ברצוני להודות בזה מקרב לב לרב הגאון, רבי משה אלברשם, מורה צדק בעדה החרדית בירושלים, בראש ישיבת דרך חיים, זו שבו, אף שהקדים בזמנו היקר לעבור על חלק גדול מהספר, ולהביע את הערכתו וחשיבותו של תוכן הספר להדרת כבודה של תורה. אם כן, באמת הדברים שהבאנו בספר, כמעט יותר מ-50 עמודים, שליקטנו מספרים, שפת אמת, רב סדוק, כמובן, אשלה. דברים מאוד חשובים, מאוד מעניינים, ונותנים באמת לחג טעם אחר. אם כן, כמה דברים מעניינים שנביא פה בהרצאות על הנושא. וכפי שאמרנו, דברים מאוד מעניינים שנותנים ממש טעם אחר לחג. אם כן, דברים ראשונים שהבאנו, דברים מאוד חשובים, משמעותיים, על חג הסוכות. אם כן, ידוע מפורסם שכל העניין של הסוכה, חג הסוכות באופן כללי, עם המצוות הרבות שמשופע בו, כמובן אחרי ראש השנה ביום כיפור, מצוות רבות שיסודם באמונה, באמונה בעם ישראל, בתורה, ביהודי. כן, הסוכה, סמל האמונה, זה הפרק הראשון שלנו. הסוכה עומדת במרכזו של חג הסוכות, גונזת בתוכה את הסגולות של ראש השנה ויום הכיפורים. מאוד מעניין גם מה שאומר על שפת אמת, על הפסוק תיקו בחודש שופר בכסל, יום חגנו, אומר, הכסל אותיות סוכה, חג, שם של חג הסוכות ידוע בתורה, כן, חג, מרמז על הקשר בין ראש השנה שהוא מכין אותנו, כן, כל המהלך, יוון ראש השנה ויום הכיפור והלאה, הוא מכין אותנו לקראת חג הסוכות, גם בסוכה, חג, כן, מאוד מעניין שזה הקשר. חג הסוכות. הדבר בא לידי ביטוי בגימטריה של הסוכה, 91. הגימטריה של המילה סוכה, 91, גימטריה של המילה אמן, וגם כיוון של הסירוף של שתי שמות, שם השם, עדנות, א' ד' נדיות, 65, זה שם שם רמז לדין, כאן נדנות, א' דין, ו-26, י' כבבקר, שם השם שקשו ברחמים, וזה היסוד של האמונה, האמונה שגם הדינים הקשים הולכים ביחד עם רחמים, רחמים בדין, יסוד גדול. אם כן, זה מה שהסוכה מסמלת, כן, סוכה, אמונה, שהם שווים בה גם כמובן רחמים של הקדוש ברוך הוא על ישראל ששם אותם בסוכות וגם דינים קשים שנעשה ישראל עבור מדבר. כל זה, זה היסוד באמת של סוכות שהוא ממזג, מחבר את שתי הדברים האלה. ראש השנה זה יום דין, יום כיפור זה יום של רחמים. ראש השנה כמובן יום הדין, ביום כיפורים, יום החסד והרחמים. הם כאילו החגים שהמיזוג שלהם, דין ורחמים, באים לידי גילוי בסוכות. הגימטריה של חג הסוכות 502 שווה לגימטריה של אדון ישמעאל 502, שמבחינת ארור המן.